עצמן ומגיש את המכתב הזה לאחי אבשל. אבשל, בשבת השחורה הזאת של השביעי באוקטובר פקד אסון גדול את משפחתנו המורחבת, ורבים אחרים מתושבי העוטף והחיילים הרבים שנקראו למערכה. 11 מבני המשפחה שלנו היו קיבוץ בארי באותה שבת, שבת בבוקו של חג שמחת תורה, וימים עברו עד שהבנו מה עלה בגורלכם. אותך מחבלי החמאס רצחו, וגם את גיסתך לילך ואת בעלה טרי, את שושן אשתך, את ביתך עדי, את בעלה טל, את ילדיהם נווה ויעל, ואת אחותנו שרון וביתה נועם חטפו לעזה. אמנו רות, שורדת השואה, ניצלה בנס והצליחה להימלט מהטבח הנורא. אחרי 50 ימים הוחזרו 6 בני המשפחה מהשבי, אבל טל שלנו עדיין מוחזק שם, בעזה, בידיהם של הטרוריסטים. ואותה שבת נוראית, עד שפגעו בך מרצחים, עשית הכל כדי להציל בני המשפחה ואת שאר אנשי הקיבוץ. תמיד דיברנו בני משפחה, כי באמת אחי, ניהלת הכל, ולמרות שהיית אחרי עסוק, תמיד עזרת, תמיד היה לך זמן לעזור לכולם. את אמא הבאת מעומר שתגור לידך, לילדים, לחתנים ולכלות, תמיד נתת פתרונות מיני דיומה ועד מציאת עבודה. כשהבת שקד התחתנה עם בחור דתי, אתה, הקיבוצניק החולני, הרגעת בית כשר למהדרין. לאורי שלנו ולנו שהגענו מקצה העולם השני של העולם, הרגעת בקיבוץ. וכשהגענו אליך בפעם אחרת וכולנו חלינו בקורונה, עזבת הכל וזכינו לטיפול 5 כוכבים. בקיצור אחי, היית עמוד התווך של המשפחה. ואחרי לכתך למדתי כל כך הרבה דברים עליך מהאנשים הקרובים שהגיעו וליוו אותך בדרכך האחרונה. סיפרו לי עליך, היית איש שמילא שורה של תפקידים כלכליים בכירים בתנועה הקיבוצית, וחלשת על מאות מיליוני שקלים בתחומי האנרגיה, התעשייה והנדלן. אמרו שידעת תמיד לשלב בין עסקים ליחסים אישיים, וכמו שאמר אחד מהבכירים במשק הישראלי על יחסיו איתך, בעיקר היינו חברים טובים שעבדו יחדיו. כלומר, לחברות היה גם תירוץ מקצועי. וכן, אחי, יכול להגיד לך שכמעט כולם סיפרו לא רק על היכולות המקצועיות שלך, אלא גם על הצד האנושי שלך, על אהבת האדם שבך. נחשבת למלך הבדיחות, ולא לקחת שום דבר ברצינות גדולה מדי. אני זוכר עוד מהילדות שלנו את היצירתיות שלך, החשיבה מחוץ לקופסה, והרצון התמידי שלך ללכת קדימה עם שמחת החיים ורצון להשפיע. אתה יכול להיות גאה היום בחותם שהשארת בעולם שלנו לנצח. אז אחי, עברה שנה ואני פה באוסטרליה בטקס עם הקהילה שלנו, בו אנו מעלים את זכרך וזכרם של אזרחים שנרצחו והחיילים שנפלו כאשר רצו להגן עליהם. ובימים אלו אנו מתפללים לחזרתו של טל עם כל החטופים והשבויים. וכן אחי, כולנו מקווים שעם ישראל יחזור לימי שלווה ורגיעה ויהיה לעם אחד כאיש אחד. אמן.